שלום, אני שירן כהן. שאלתם את עצמכם פעם איך מתחזיקים עשרות מטוסים? מטוס הדרימליינר, לדוגמה, עובר ניקוי והצטיידות אחרי כל נחיתה במשך 45 דקות על ידי 25 עובדים. בלילה האחרון של כל חודש אנחנו מחליפים את כל תכולת כיס המושב בכל המטוסים לכל היעדים. בשביל שזה יקרה, יש סיוע של 4 מסעיות הספקה, 70 אנשים שעובדים במשך כל הלילה והכנה מראש של 12,000 מארזים. ניקוי יסודי נעשה אחת לשבוע על ידי 20 אנשי צוות. כל מכלולי המטוסים מפורקים, בין אם זה המושבים, המטבחונים, תאי השירותים, הכל עובר ניקוי בעזרת חומרי ניקוי מיוחדים, בעלי תו תקן תעופתי. אנחנו מחפשים אלפי שמיכות בכל יום, בסך הכל 2 מיליון שמיכות בשנה. במשך כל היום והלילה מתקבלת הספקה שוטפת של שמיכות נקיות, מקופלות וארוזות לשימוש הנוסעים. במחלקת מראה פנים המטוס, או בקיצור מפה, מועסקים מאות אנשים מכל פינה בארץ, מכל העדות, המגדרים והדתות, שרוצים לעבוד באל על, שנחשבת לחברה לאומית. סוג של מיני קור היתוך של החברה הישראלית. עכשיו אתם יודעים...